לנו יום מיכאל נמאס כבר לשחק עם אמא בבית. יש שביתה כל שבוע, אנחנו צריכים להיות בחומר. זהו, נגמר כיתה א', צריכים לעלות לכיתה ב'. לשמחתה של נוי, הסתדרות המורים הודיעה כבר בשעות הצהריים כי היומיים האחרונים לסיום שנת הלימודים התקיימו כסדרם. זה אחרי דבריו של שר אוצר ליברמן בכאן רשת ב' כי אין מגבלות משפטיות מבחינת המסע ומתן. אין שום מגבלה מבחינת הסכימי עבודה. חוץ מזה, אנחנו התחלנו את המסע ומתן על הסכם קיבוצי עם הסתדרות המורים הרבה לפני שנחת עלינו סיפור של הבחירות. למרות סיום העיצומים, המסע ומתן רחוק מלהיות חתום, והפערים בין הצדדים נותרו גדולים. בפגישה בין המורים לאוצר אתמול, הבהיר הממונה על השכר, קובי בר נתן, שהוא אינו יכול לתת שקל יותר מ-8,600 שקלים למורה מתחיל, כשבהסתדרות דורשים 10,500 שקלים למורה מתחיל, ובין הצדדים עדיין שורר אי אמון. זה עשו ספין שכאילו אני מזלזל בשכר המורים. מי שבא להטיף לי מוסר על מהי מערכת החינוך, מצא את האדם הלא ראוי. נוצר איזשהו אנטיגוניזם מבחינת ההורים כלפי יפה. במקום שהיא תרתום אותנו ההורים לתוך המאבק הזה, נוצר מצב שאנחנו כבר לא יכולים להשתתף בזה. לא כל ההורים חושבים כמו ימית. גם יעלה נשארה היום עם הילדים בבית. השביתה הזאת לא באה לי בטוב, היא קשה, אבל אני מוכנה לשלם את כל המחיר בעבור המורה של הילדה שלי. מה נשאר להם לעשות חוץ מלשבות? יש דרך אחרת היום במגזר הציבורי? ולא רק ההורים חלוקים בדעתם בכל הנוגע למאבק המורים. הבוקר, במכתב ששלחו סטודנטים להוראה למזכ"לית הסתדרות המורים, הם תוקפים את כוונתה לתגמל מורים רק לפי ותק. בסוף, השכר ההתחלתי שאני אקבל בתור גננת מתחילה הוא שכר התחלתי זעום. תגמולי השכר שלי הולכים להיות באחוזים, כך שגם הם לא יהיו מאוד גבוהים. כפי שאני רואה את זה, זה מערכת שיורה לעצמה ברגל. עכשיו לפחות ברור, שנת הלימודים תסתיים כסדרה, אבל כלל לא ברור איך תיפתח שנת הלימודים הבאה. מסע ומתן עלול להיגרר עד סוף חודש אוגוסט, ובהסתדרות המורים כבר אומרים, בלי הסכם חתום, שנת הלימודים הבאה לא תיפתח ב-1 בספטמבר.